שבאים לפה לחוף עם ילדים קטנים. אמצע השבוע בחוף בר כוכבה באשקלון. הים גלי סוער. חייבים להיות איתם במים, לא לשבת עם הטלפונים ולשלוח ילדים לבד לים. לצוות המצילים שמשגיחים יום יום על אלפי מתרחצים התווספה קריאה חדשה לרפרטואר שלדאבונם בקעה שוב ושוב העונה ממערכת הקריזה. זה לא עובד ככה, ילד עד גיל 9 בהשגחת מבוגר, לעזוב טלפונים ולהיות עם ילדים במים. הורים באים לפה לחופים, שמים את הילדים שלהם פה בחופים, שמים להם מצופים, שולחים אותם לים, והם פה בסחחות עם הטלפונים, פייסבוק, וואטסאפ, לא כזה מעניין אותם. ילדים בני 5, בני 4, עם מצופים, בלי השגחה. לא רק בכביש, הסחת הדעת של הטלפון הסלולרי היא תופעה שהולכת ומתרחבת גם בחופי הים ובבריכות. המצילים זועקים, אנחנו לבד לא יכולים לפעול, ההורים חייבים להתנתק מהנייד כשהם עם הילדים. החוף פשוט מפוצץ אנשים ואתה לא יכול להשגיח על כל ילד קטן שההורה שלו עושה בטלפון והילדים שלו במים, אה, נסמוך על המציל, זה, ואתה רואה את זה. אתה פשוט רואה את זה, וזה לא נורמלי, זה פשוט להשתגע, זה לא נורמלי, באמת. חבר'ה, רק לשים לב לילדים בבקשה, פחות להיות בטלפון. ויטלי, אחרי המצילים בבריז החולון, יודע שבתפקיד נותן שירות למבלים בבריכה, הוא צריך מצד אחד לא להעיק, מצד שני, קשה לו לראות את ההורים שעיניהם בטלפון בזמן שהפעוט נמצא במים, ללא קשר עין עם ההורים. התפקיד של המצילים הוא גם, דבר ראשון, לעקוב אחרי ההורים שהם עוקבים אחרי הילדים. זאת ההכשרה שלנו, אנחנו מקפידים על זה מאוד. הקיץ הנוכחי היה קטלני במיוחד. בתחילת 2018, 27 פעוטות וילדים טבעו במקווי מים. אם בן אדם מסתכל בטלפון 30 שניות, תינוק בן שנתיים, שלוש, ב-30 שניות האלה לצערי הרב יכול לטבוע. זה מסוכן מאוד, מספיק כמה שניות. האחריות כולה של ההורים. אם החלטת לקחת את הילדים לים, תהיה נטו עם הילדים. הטלפון בסל בפנים, לא מעניין. פחות להיות בטלפון. יותר ויותר בקיץ הזה המצילים פונים אישית להורים כדי שיעזבו את הטלפון. אבל גם זה לא תמיד עוזר. פשוט מופנת בטלפון, הוא לא מגיב. לפעמים גם כשאנחנו פונים אליו, הוא מגיב רק בפעם השנייה או השלישית, כי הוא באמצע איזה משהו בטלפון. יש איזה הודעת, אבל צריך להימנע מזה. צריך להימנע מזה, למה הביטחון של הילדים שלנו הוא הדבר הכי חשוב שיש. זמן איכות נטו עם הילדים, לא וואטסאפ, לא פייסבוק. נדה, כלום, קודם הילדים. החופש הגדול עומד להסתיים, אבל כבר שבוע לאחר מכן מתחילים החגים. חופי הים והבריכות ימשיכו להיות מלאים, וההורים יצטרכו לחשוב היטב לפני שהם שוקעים בנייד, כשהיקר להם מכל נמצא במים לבד.